ספורט ברשת, בחסות רכב קליל, מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה, פרטיים ומסחריים, כולל אפשרויות מימון מגוונות. רכב קליל, ברקת שבע חיפה, פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ערב טוב לכם, שבוע טוב, אנחנו עם ספורט ברשת בשידור חי אשר מאולפני רדיו חיפה. אלן ציון מרילי. אלן, שבוע טוב. שבוע טוב ניסן קניאס. שבוע טוב לכולם. ואבירם מויאל על ההפקה והביצוע הטכני כאן באולפני רדיו חיפה. אתם יכולים לשודרת לכם בפייסבוק לייב, בדף הפייסבוק ספורט ברשת, אתם מוזמנים כמובן להצטרף, ובאתר אינטו באפליקציה של רדיו חיפה. ואנחנו נהיה אתכם עד השעה 6 עם עדכונים ממכבי חיפה, מכבי תל אביב, ביתר ירושלים, הפועל חיפה, הפועל עכו. פספסתי משהו? פועל באר שבע כמובן, זה ברור. אתה עושה שירים ושערים. אנחנו נתעדכן בכל מה שקורה. והאם טרויסי חוזר פתאום למכבי חיפה? הבחור שאמר לא תודה, אשתי לא רוצה. לפי הבדיקות שאני עשיתי, מכבי חיפה לא שמעו על זה. לא שמעו על זה? לא. אבל קראתי על זה. קראת, אלה שכתבו את זה, שיבדקו טוב את המקורות שלנו. לא ראיתי הכחשה של מכבי חיפה. תשמע, אולי הם לא קיבלו כלום, אז למה... אתה היית מחזיר ציון? פתאום אשתו אולי התחרתה, אומרת, אני מוכנה לבוא לישראל. למה לא? גם אני... אם מה שהיה נכון לפני שבוע, לא הסתדר, לא בגלל רמה מקצועית. תכף דורון בן דורי יהיה איתנו ויעדכן אותנו בכל ה... שאשתו כן התאים לישראל או לא התאים לה, ועכשיו כן, אני לא חושב שגיא לוזון שינה את התוכניות שלו, זה הסוג של השחקן שהוא מחפש, אבל לפי מה שאני הבנתי עם מכבי חיפה, אין בזה הרבה. אז הנה דורון בן דור, וואי, אני ידיעות חיפה, אלן דורון, ערב טוב. אלן חברים, ערב טוב. אז דורון, מה, טרויסי יכול להיות שחוזר? חזר בו? לא יודע, צריך לשאול הבנתי, אוקיי, רשמתי, נמשיך הלאה. בקיצור, לא חוזר. אני לא אמרתי דבר, אני יודע שמפרות ממכבי חיפה הם לא יודעים על דבר כזה. וגם כשדיברתי עם אבינים לי הסוכן שלו היום כדי לוודא אם הסיפור נכון, אני התקשרתי אליו והוא אמר לי שהוא לא יודע והוא לא מאמין שזה קורה. לכן, מבחינתי, כרגע אין סיפור. אז מי כן יגיע? סליחה, מי כן יגיע? כן, מה עם אדי גוטליב? אוהדי מכבי חיפה רוצים לדעת? יחתום ביום-יומיים הקרובים. אדי גוטליב ומכבי חיפה. אדי גוטליב ומכבי חיפה זה רק עניין של מסע ומתן מולו, וזה יסגר לשלוש שנים, ופה כבר אני חושב שסוגיה אחת כבר הולכת להיפטר, ומה שנותר עכשיו זה בעצם להביא ככה, גם קשר. רק רגע, אני מקבל הודעות עם האזינים שלא שומעים טוב, אבירם, אני מקבל הודעות שלא שומעים טוב את השידור, אז אני מבקש לבדוק ולראות כדי לשמוע ככה שהכל יהיה תקין. יכול להיות שזה אולי אצל מאזין אחד לא שומעים טוב, אז יוסי שוינפלד, אנחנו בודקים. כן, דורון, אנחנו איתך. כן, אז מה שעכשיו לראות, שתי עמדות נותרו, נותר הנושא של הקשר, שמכבי חיפה חייבת את הבלנס, נכון שהביאו את קוסטדינו, ויש לנו כמובן את אלברמן, אגב, מכבי חיפה שינתה את פניה ללא הכר, מבחינת הגנה זה מהפכה. מה זה ללא הכר? ציון מרי, אתה מכיר את מכבי חיפה היום? זה 10 שחקנים חדשים לגמרי. הכל חדש, נו, נכון? הכל חדש. היי, הגיא מכיר את כולם כשהוא מגיע למגרש? הוא מכיר את כולם? אומר, כל אחד להתפקד לפני שהוא מתחיל באימון, באימון או במשחק? בוא נאמר, זה קבוצה בצלמו של גיא. אין פה, הוא בחר עליו בעצם, אתה יודע, עכשיו הקבוצה הזאת נבנית. אי אפשר להגיד עכשיו שאתה יודע, הוא הביא לו, לא הביא לו, גיא לוזון מודע לזה, מאמין מאוד בשחקנים שלו. אני אומר לך, זה עדיין לא מספיק, לחלק הקדמי, לדעתי, לחלמק החייב, לחלוץ מטרה. אבל את זה ניסן קנס נציג הבעלים אנחנו שומעים כבר ים של זמן. אני אומר את זה כבר קרוב לחודש ללא חלוץ תשע. אתה אומר לנו, דבר בחלונות הגבוהים. אני חושב שכרגע מה שמסתמן, שלפי דעתי בכל אופן, אני אמרתי את זה גם לפני שבועיים, גרי קאגל מאחר, אני לא רואה אותו ממשיך במכבי חיפה. לפי דעתי הוא צריך להיות מוחלף בעמדה שתתפנה, אפשר להביא חלוץ תשע. ואז יישאר עוד זר אחד שאפשר להביא בו פליימקר, ואז גיא צריך לנתב איזה זר יושב בכל פעם על הספסל, בהתאם לאיכות היריבה שמשחקת. השאלה אבל איך מגבשים, ואת זה אני שואל, רק בניצחונות. ציון מרי לי, איך מגבשים קבוצה, זה קבוצה חדשה לגמרי, ואנחנו ב-19 באוגוסט, הרבה ביחד, הרבה ביחד, הרבה ניצחונות, לצד אפילו הפסדים, זה בכלל לא חשוב. לא, אם יהיו הפסדים זה יהיה רע מאוד. לא, לא, לא מדבר על ליגה, מדבר על הטרום, על הלפני. הרבה, הרבה אחדות בין השחקנים, הרבה אימונים טובים, הרבה משחקונים, הרבה שמחת חיים, כמו שאומר דורון. בוודאי. אבל דורון, יש לי שאלה אליך. קיבלת רשמים מחנה אימונים שאנשים חזרו, שהקבוצה חזרה, מה הם אומרים? אני לא
אז אני, אתם יודעים, אני תמיד אומר רק, הקבוצה עדיין לא מספיק טובה כמו שאנחנו מצפים, שאף אחד לצאת לחשבלת הקבוצה בבנייה. הקבוצה עדיין לא עם 14-15 שחקנים, כמו באר שבע, מכבי תל אביב שרצים 3-4 שנים. חבר'ה, לא ביום אחד אפשר יהיה לבנות פה קבוצה, בעיקר זמן, ואם בנקודת... כן, אבל עם השקעה שכזו... גם מכבי תל אביב עדיין לא נראה קבוצה בנייה חזקה. אבל עם השקעה שכזו אדירה, תשמע, זו השקעה יוצאת אופן. ייקח זמן עד שכל העסק הזה יתחבר. חשוב מאוד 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 פתיחת העונה, לקחת נקודות בשיניים נגד בני יהודה, גם תחת משחק לא אטרקטיבי, כמובן נגד הפועל באר שבע בבית, אחר כך נגד מכבי יעקב, לחבר ביחד, הפועל יעקב, לחבר ביחד את כל ה... את כל הניצחונות האלו. הפועל יעקב זה בשבוע הקרוב, סכנין הרי בשבוע הקרוב גביע טוטו. לא, זה... אני לא, זה לא מעניין הגביע טוטו. לא, למה זה מעניין? גביע טוטו לא מעניין. זה לא משנה, זה עדיין משחק. זה רק ניסוי כלים. רק ניסוי כלים, נכון. זה לא מעניין. בשנים האחרונות מכבי חיפה הגיע כל פעם לחצי גמר, לגמר. זה לא מעניין את הפועד, זה לא מעניין את המועדון. ינקלה לא צריך את המיליון שקל מזה, והוא לא צריך את הכסף הזה. מה שמכבי חיפה זה מעניין, זה לחבר ולתת דקות לשחקנים וגיא לנסות ניסוי כלים. משחק הפתיחה של העונה נגד בני יהודה, זה הקרב בעצם על העונה שלמה. ושבוע לאחר מכן כאן בסמי עופר, הפועל באר שבע, וזה משחק, כי באר שבע לא מפסיקה להתחזק. ציון מרילי, היא לא מפסיקה להתחזק. שחקן נפצע, מביאים את פקר. מחכים רגע שקוואנקה יחזור לעצמו. אתה יודע מה ההבדל? ההבדל שבמכבי חיפה, יש להם שלד מצויד, מכבי חיפה צריכים להחליף כל שנה 7, 8, 9 שחקנים. מה כל שנה? פעמיים בשנה. אנחנו מקווים שעכשיו זה באמת הפעם האחרונה, כי באמת על פניו נראה שהרכש באמת בניגוד לשנים האחרונות מאוד איכותי. על פניו. דורון, איך המגן הימני מבחינה הגנתית? מה אתה יכול להגיד לי עליו? שהוא יותר מגן תוקף. הוא עדיין מבחינת משחק הגנה שלו, זה לא משחק מי יודע מה. נכון. הוא יותר תוקף, וזה קצת, צריכים לקחת את זה בחשבון. אתם זוכרים את הוואטחה, הסרגול הוא מהיר מאוד. אין ספק שהוא מבחינת גיא זה בנקר, אבל אתה יודע, צריכים מכבי חיפה צריכה קודם כל הגנה, והגנה טובה. אני מקווה מאוד הוא החליף את כל חוליית הגנה, למעט השוער, כל חוליית הגנה. היא חדשה לגמרי ציון, ומי כמוך מכיר. גדי, למה אני שואל אותו? כי הבוקר דיברתי עם גורם מכבי חיפה, ואני אמר לי שם, ושאלתי איך הקבוצה, אמרו לי ש... אחת על חדש קשרים? לא, עזוב, עזוב. זה לא גורם זה, עזוב. כן, אוקיי. שהמגן הימני, זאת אומרת, יש לו צד התקפי טוב מאוד, הצד ההגנתי שלו חלש מאוד. על מבוקה. חלש מאוד. אז... מה שזה אומר שדו סנטוס יצטרך לחפות שהוא עולה למעלה עם המהירות שלו ולעשות סגירות אלכסוניות על המגן שיוצא קדימה, כמובן בתיאום עם גיא. חלק מהמשחקים אני חושב שמכבי חיפה יעלו בשלושה בלמים. אין לי בזה ספק, לפי הסגל שמסתמן. אבל תשמע, גם יכול להיות שזה, אתה יודע, זה קשיי, מה שנקרא, הסתגלות. לא, מי שקורא על ההתנהלות שלו גם בקמרון, גם בנבחרת, הוא היה, בוא נאמר, הצלע החלקה. גם בליגה הסלובקית. הוא מתקיף מצוין והוא לוקה במשחק ההגנתי. זה דבר שניתן לשפר, כמובן, בתרגולת, בעמידה טקטית נכונה. ודו סנטוס עם החיפוי, עם המהירות, אני חושב שגם גוטליב עכשיו שמצטרף. למכבי חיפה אין בעיה בכולי התאגן. אז זה מה שאווירם אסולין למאזין שואל לגבי אדי גוטליב, אתה אומר הכל סגור, אבל גוטליב, אתה יודע, כאן יש התלהבות, אבל הוא כבר פעמיים ירד ליגה. בסדר, אבל פעמיים ירד ליגה תלוי מי, הוא היה צריך שם... הוא לא יורד לבד. אבל פעמיים שחקן שירד ליגה, אתה יודע, שחקן שאמור להוביל. כן, אבל... בהגנה? קבוצה רוסית רצתה אותו בהרבה כסף. גוטליב הוא שחקן רע במובן החיובי של המילה. זאת אומרת, מכבי חיפה צריכה שחקן כזה. הוא גם מפקיע שערים מהעמדה האחורית כמו שדקל קנן, הוא נוהג להצטרף ולהפקיע שערים במיוחד במצבים נערכים, ואני חושב שמעל הכל גיא לוזון אימן אותו, הוא יודע את מה הוא מביא. אז סתם הוא לא נלחם עליו. אגב, בן בנוני כותב, מבוקה מהיר יותר מרוב חלוצי כנף שמאל בליגה שלנו. זה נכון. מוטי בנתי שואל, דורון, מה עם גיא מלמד? לא, כרגע זה לא רלוונטי, כרגע זה לא על הפרק. יותר חשוב, כרגע זה רק מדובר באמת על השיין, שדיברנו, זה פלמקן וחלוץ מטרה, שזה חייב. חבר'ה, בלי חלוץ מטרה, עם כל הכבוד, גם בלי פלמקן. בוא'נה, אבל כמה שחקנים, כמה חלוצים יש למכבי חיפה? קח בחשבון שדמרי, דמרי, אנחנו לא יודעים איך הוא יגיע לפתיחת העונה. הנה, עכשיו אמרו שהוא נכנס לשוב פעם לניתוח של בקע. עוד חודש. למה להגיד? דמרי ביום ראשון חוזר להתאמן רגיל. לא יודע, אני שומע דברים אחרים, אבל אני לא... עוד ניתוח נוסף? אני לא יודע אם ניתן לבנות על עומר דמרי. רגע, אתה זה מידע בדוק לי? ניתן, מכבי חיפה בונה על עומר דמרי. אוקיי. דמרי היום ערך אימון כמעט מלא. ביום ראשון שבוע הבא הוא כבר ערך אימון מלא. אף אחד במכבי חיפה לא יכול להתחייב שדמרי יחזיק עונה שלמה, בטח לא בקצב של 90 דקות כל משחק. לא, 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 זה לא על כל שחקן. יש שחקן שיש לו היסטוריה של פציעות, שהוא כבר בשנתיים האחרונות הוא יותר עכשיו ביציע מאשר שיחק. צריך להכניס אותו לאט לאט לעניינים. אי אפשר להכניס אותו כל משחק 90 דקות. הוא שוב פעם יקרא, הוא שוב פעם ימתח. מכבי חיפה חייבת חלוץ 9, פיזי, כמו שבאר שבע הביאו. בלי קשר,
קשר לדמרי, בוודאי. לא, אם דמרי היה קשיר, ובאמת, בוא נאמר, לא היה היסטוריה של פציעות, ויכלת לבנות עליו, אז אולי היה אפשר לוותר על התשע הקלאסי. אבל ברגע שאין את דמרי, לבקש משון וייסמן או מהוואד שיובילו את ההתקפה של מכבי חיפה, זה too much בהשקעה הכספית שיש היום במכבי חיפה. ציון, ואני מציב את הרף למכבי חיפה אליפות, אני אומר כל יום, אני מסגל, כל יום מביאים שחקן חדש, כל יום זה גלקטיקוס, אבל זה סגל לאליפות. זה סגל... איזה אליפות? אתה מדבר איתי בצינות? כן? לא, לא, גדי, אתה נסחף. לא, גדי. מה, למה, מה קרה? קאיו הגיע, אמרנו שזה לאליפות, עכשיו קאיו פה, אנחנו כבר אמרנו, אני תהיה בפער של פחות. ושוב אני מסיר את הקרבה בפני באר שבע. בתום העונה, אם מכבי חיפה לאורך כל העונה תהיה בפער חד ספרתי מהפועל באר שבע, זה אומר 7, 8, 9 נקודות לאורך כל העונה. זה לא תבוסתנות, זה להיות ריאלי. אם מכבי חיפה תצליח לעשות את זה העונה, אני מבטיח לך שבעונה הבאה כולם ידברו על אליפות, אבל עונה אחת להתקרב. עכשיו זה מקום שלישי, לפחות ממה שאני רואה, מאיך שהדברים מתנהלים, ואם זה ידבק. כן, שלא יהיו טעויות, כי ביתר ירושלים זה חומר נפץ שם לדעתי, עם כל מה שהיה. ביתר ירושלים נחלשה בגדול. הייתה פה התלהבות, ציון מרילי, ביתר, הכנות, ביתר על הפנים. אני אמרתי את זה. נכון, משחק ההגנה שלהם, לא טוב, דיברנו על זה גם. נכון. לא, גם המרקם שם זה מרקם לא פשוט. ושרון מימר, אני לא יודע אם הוא ישרוד. לא נותנים לנשום, אתה רואה משחק אחד. לא נותנים לנשום. לא נותנים לנשום. אבל לגיא לוזון לאוהדים מציבים, נותנים לו 5 מחזורים, זה יפה. הרועדה בביתר לא היה שווה שחקן אחד, הוא היה שווה כמו 2. דן אייבנדר לא אחד, הוא שווה 2 לביתר. וזה בעצם חיסרון של 4 שחקנים, לא של 2. ואלי טביב היה צריך לקחת בחשבון שהוא ויתר על 2 שחקנים איכותיים כאלו, עם 100,000 דולר יותר מ-1,000 פחות. אבל אני מרגיש שיש איזו ירידה בהתלהבות פתאום. אתה יודע, דורון, הייתה התלהבות עם קאיו, דה סנטוס, דה סזר וכו'. הייתה התלהבות, פתאום יש איזו ירידה. בסדר, תודה. הייתה התלהבות וכולם רצו לקנות מנויים ופתאום... אבל קנו, לא, זה עשה, הרעש עשה את שלו. יש איזה 14,000 מנויים. אני חושב שכבר יותר קרוב ל-15. חבר'ה, ואיך שלא הייתם סובבת 16,000 מנויים היו פה, עזבו אתכם. זה אני אומר לכם בוודאות, אתה לוקח, ואיך שמכבי חיפה בנושא הזה היו רגועים. אני אומר אבל דבר אחד, אחרי שאני רואה שביתר ירושלים שהיא לדעתי נחלשה, ובטח שיש שם שחקנים והטענים שהרבה היו במכבי חיפה, ואנחנו מכירים את ההיסטוריה כשלא הולך מה קורה עם אותם שחקנים, אז אני רגוע, זאת אומרת מכבי חיפה צריכה להתרכז ולעבוד בצורה הרבה הרבה יותר שקטה, להביא את הפלמקר שהוא יהיה הבלנס, להביא את החלוץ מטרה, ומפה ללכת קדימה. עם כל הכבוד לירן עטר, לעומר דמרי, לשון וייסמן, לרוקביצה, ומי עוד אני מכתיר, הוואד, כל החמישה האלה, כולם הם... אתה יודע, חיה שייר שואלת... לא, דמרי הוא חלוץ 9. איך זה מכבי, אתם מביאים שחקנים שלא שיחקו שנה, והם פותחים בכל משחק והם לא נפצעים? מכבי חיפה, כולם נפצעים, באים, נפצעים... חכה, זה לא, זה אף אחד, זה לא נותן ערובה לכלום. אבל מכבי תל אביב לא יכולה להתפאר בשנים האחרונות באיכות הזרים שהגיעו, כי אטרסון ורייקוביץ' הם יוצאים מן הכלל, רוב הזרים שהגיעו לשם הזרים, לא ברמה יותר גבוהה מהזרים שהגיעו למכבי חיפה. אם אתה מכניס את מרסלו, אני חושב שהוא פלופ הרבה יותר גדול מיולפסון, שהוא נקנה ב-1.6 מיליון יורו. יולסון, אנחנו רואים מצטלם בים, בחוף הים, הוא מצטלם יחד עם הזה מפיטים, שמע, אני רואה תמונות שמעלים אותן בפייסבוק. מה, אתה לא רואה, אתה לא בפייסבוק, דורון, אבל אתה צריך לראות בפייסבוק תמונות שהם בחוף הים, מבלים, בקאמל, יושבים. הוא עוגר, עוגר שמש, עוגר שמש. יש מחסור במצילים עכשיו. הם יושבים מבסוטים שם, נהנים. אתה יודע שאם אתה מקפיא אותו ואתה אין לך, לא תהיה לך ברירה כמובן, אם תביא אותו זר, אז אתה מפסיד באותו רגע מיליון יורו, הלכו לך. כן, על הכרטיס שחקן, למרות שאני לא רואה שום קבוצה שתשלם על הכרטיס שלו כסף. מי ישלם עליו? רק את השכר זה יהיה הישג גדול, אם יצליחו להיפטר מהעלות החוזה שלו. איך מי ישלם 330 אלף יורו על שחקן? אני, מה שאני הבנתי מהסוכן שלו זה הרבה פחות מ-330, אבל בסדר. בוא נאמר שזה גם הרבה. עדיין, דורון, מכבי חיפה תצטרך להכניס את היד עמוק לכיס ולהפסיד במקרה של יולסון. אבל אותם שחקנים צריכים לזכור שמכבי חיפה בנושא הכספי היא פחות מתרגשת מזה. לכן הם יצטרכו לדאוג גם לעתיד שלהם, אני לא יודע. נכון. גם ליאנקל'ה פיטר מזמי וגם אולסון. אני לא מאמין שהם יצטרכו... אין ליאנקל'ה שחר בעיה ללכת איתם ראש בראש בלשון העם ולהתעקש, בשביל לצאת צודק למען עירו ועירה ולמען העתיד. אני חושב שזה מה שהוא עושה פה במהלך הזה. כן, אבל שבוע שבאת זה, זה ללכת פה על כל הקופה, בסדר, אבל פתאום זה 4 שחקנים, זה מיליונים. שלו. זה קבוצה פרטית שלו, זה כסף פרטי שלו, זה השיקול שלו שמנחה אותו למען העתיד, למען עירו ויראו שמכבי חיפה לא משלם. רגע, בוא נראה, בקרב שאני אומר, הקרב שהתנהל השנה, לדעתי בין מכבי חיפה להפועל באר שבע על תואר אליפות, למרות שדורון בנדור טוען שלא. דורון, תרשה לצרף לשיחה את שלמה וייס. אנחנו עושים לדעתי עוול שאנחנו בכלל מבטאים. אני מדבר, שלמה וייס, וואלה ספורט, שסקר את הפועל באר שבע, אהלן, ערב טוב.
דורון בן דור איתנו בקו השני, ופה ציון מרילי וניסן קניאס. באר שבע לא מפסיקה לבצע רכישות. באר שבע למעשה השלימה את מה שתכננה מראש, חנות דר. היא רצתה את פקארט מהתחלה, הוא ירד מהעניין יד ראשות פרוט, ואז גם הוא ירד, גם הם קצת עלו, ובעצם ברק בחר מביא את החלוק שהוא רצה מהתחלה, ובאר שבע מאוד מרוצה. באר שבע מרוצה, ואתה יודע, עכשיו פקארט זה הרכש האחרון, או שאנחנו צפויים לשמוע עוד רכישות כאלה ואחרות? זרים הוא כבר לא יכול להביא, אני לא יודע, אולי זה הפתעות. אין את מי להביא. איך אתה יודע? יאללה, אנחנו בכדורגל הישראלי, אז אף פעם צריך להגיד רכש האחרון, אבל נכון לעכשיו, באר שבע לא מתכננת עוד רכש. אגב, איך קוראים לשחקן הזה שהבאת עם הקשר וייס? פקארט. לא, פקארט זה חלוץ. קוואנקה. שגדי אמרת לי שהוא בכלל בדרך למכבי חיפה, נכון? הוא היה, מכבי חיפה שקלו, וגיא לוזון בסוף לא רצה אותו. אהבתי כשה... טוב, עוד פעם, לא משנה. בסדר, שיהיה, נניח שהוא היה מעמד במכבי חיפה. לא, דורון, זה לא סתם. כל הזרים מוצאים לכל הקבוצות, למכבי תל אביב, לבאר שבע ולמכבי חיפה, כי להם יש את היכולת הכלכלית להביא זרים כאלו. גיא לוזון החליט שהוא לא רוצה שחקן מהסוג של קוואנקה, הוא מחפש סוג אחר של שחקן. אתה יודע מה? בואו, חבר'ה, הרבה כבר הכתירו אותו בתור הדבר הבא בליגת העל. רק לציין עובדות, השחקן הזה במשך שנתיים בקושי שיחק כדורגל, בדיוק כמו דמרי. קחת את הדברים בפרופורציה. הייתי לוקח אותו למרות הכל. אוקיי, אתה. למה? כי מה, דורון? למה? כי יש לו, כי הוא הצטלם עם מסי בגיל 18? לא. אז בסדר, בוא נראה, ימים יגידו. אבל דורון בכלל אמר שזה לא היה, לא היה, כי אין כלום. והנה הוא פה בפועל באר שבע. וייס, שלמה וייס, מה עוד קורה בבאר שבע כדי שדורון יבין שזה הקרב הקדוש שהתנהל השנה על תואר האליפות? רגע, אני חייב להגיד לניסן שבשנתיים האחרונות הוא שיחק, ושיחק הרבה. בשנתיים שלפני הוא לא שיחק, זה נכון. אבל בשנתיים האחרונות הוא שחק... אפרופו, דיברו פה על שחקנים שירדו ליגה, הוא ירק לציין עובדה, הוא ירד גם ליגה עם גרנדה. בסדר, אז מה? לא, אז גם רואים איזה, אז זה לא איזה שחקן על, בוא נקרא לזה ככה. עתידי לא שיחק כמעט דקה שם, ותראה איזה יופי של שחקן, מכבי תל אביב הרוויחו. דורון, אם הוא היה שחקן ספרדי גדול, הוא לא היה מגיע לישראל. נקודה. זה ברור, מה? אתה לא ראית אף פעם פה שחקנים גדולים שיהיו? שחקן שהוא איכותי, הוא לא מגיע לכדורגל הישראלי. אבל בואו ניתן צ'אנס, תקשיב. בואו ניתן צ'אנס לאנשים האלה, לשחקנים האלה, גם בכל הקבוצות. לא, בסדר גמור. צריך לתת להם את ההזדמנות. או שזה אברהם פז בגיל 36 שמגיע, שהוא מאוד איכותי, אבל הוא הגיע בגיל מאוד מאוד מתבגר. ומכבי חיפה טעתה ששחררה אותו. לגמרי. לגמרי. עד היום הוא יכל לשחק. עד היום הוא יכל לשחק. טעות גדולה של רוני לוי. נכון. מה לעשות? עובדתית? יש בו. אבל דורון מסכים. אני מצטער, לדורון בן דור לא אומרים הטעויות של רוני. ברור, רוני הלך עם אותה הגנה שחטפה שענה לפני כן כל כך הרבה שרים. ולהבדיל מגיא לוזון שעושה דבר נכון. אני לא יודע איך להתחבר, אבל גיא החליט את כל ההגנה, וככה צריך לעשות. נכון. ההגנה הזאת לא הולכת כבר 6 שנים ביחד. צודק. הכל גמור. אז הוא החליט. אבל חבר'ה, אם לא יהיה סבלנות לאוהדים, אם לא יהיה סבלנות לאנשים מסביב, לא יעזור כלום. עוד פעם לא נראה פה עונה טובה. מה, לפי מה שאתה אומר, אנחנו הולכים לראות עונה, הולכת לתנה עוד פעם עונה דיכונית, ואני לא חושב כך, אני חושב אחרת לחלוטין. אתה לא יכול להחליף את כל השחקנים ולהגיד שמכבי חיפה עשתה פה למעשה החלפת שחקנים טוטלית. אם מכבי חיפה תצא מקום שישי, אז זה בסדר או לא? לא, תלוי כמה נקודות ממקום ראשון. מה הפער, כן? חייב להיות פער... פחות מ-10, 10 כן, 40, 30 לא. 40-30 זה... 40-30 זה ביזיון, מה אתה... אוקיי, לא, אז הוא שואל אותה, תיאורטית אתה יכול להיות מקום 30 נקודות ממקום ראשון. זה לא מתאים. זה לא יקרה. 10, 8, 7, 5, 6, כן. אבל כל האוהדים רוצים לדעת מה הולך לקרות, מה השחקן שאוהדי מכבי חיפה מחכים לו ומייחלים לו, ציון מרילי, בוזגלו. מאור בוזגלו, כולם רוצים לדעת. בוזגלו, תקשיב, בוזגלו על אש קטנה כרגע, עובר טיפולים, עובר את השיקום שלו. יגיע הזמן שלו. אני מאמין בסופו של יום... שהוא יגיע למכבי חיפה? זו... אני חושב שכן. אני לא רואה מקום אחר. אני גם חושב ככה. אני בטוח שכן. אני חושב כך כי שני הצדדים מאוד מאוד מעוניינים בשידוך הזה. אז רגע, אז מיד נרחיב גם על מאור בוזגלו, גם בהקשר של מכבי חיפה, גם בהקשר של הפועל באר שבע, ברשותכם דורון בן דור ושלמה וייס. 3 פרסומות ואנחנו חוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. משנה טויוטה. עכשיו כל המבצעים, ההטבות והנחות במטה מוטור, סוכנות משנה טויוטה, מבואות חיפה מול אצטדיון סמי אופר. 04-8-550-550. שמרנו לכם את המיקום הטוב ביותר
שמרנו לכם את איכות החיים הטובה ביותר. שמרנו לכם את הדירות הטובות ביותר. בקיצור, שמרנו לכם את הפרויקט הטוב ביותר. אשטרום בנאות פרס. עכשיו בהטבות מיוחדות לתושבי חיפה. לפרטים כוכבית 3470. מבצע אדיר ברמת הנשיא. משלמים 15% מקדמה ויש לכם דירה בשכונת המחר של חיפה. 5 דקות לפארק מתם, 3 דקות לים. 15% מקדמה ויש לכם דירה ברמת הנשיא. ואת היתרה בכניסה לדירה, בלי ריבית וללא הצמדה. רמת הנשיא, שכונת המחר של חיפה, כוכבית 3036. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, ואנחנו עוזרים לכם כאן בשידור חי, ספורט ברשת. התוכנית משודרת לכם כמובן בפייסבוק, בדף הפייסבוק ספורט ברשת, ובאתר נטו באפליקציה של רדיו חיפה. באולפן ציון מרילי, ניסן קניאס, דורון בנדו מוואן וידיעות חיפה על מכבי חיפה, שלמה וייס, וואלה ספורט על הפועל באר שבע בקו השני, ודורון בנדור מנסה להנמיך ציפיות. בהתחלה אמר יש, מתקדמים, ופתאום דורון חזר עם הנמכה ציפיות. דורון, אתה מאכזב אותי, אני חייב להודות. אני חייב להגיד, חבר'ה, אני לא רוצה להקריא, אני רוצה להגיד את האמת. מכבי חיפה זה קבוצה שמתגבשת, מכבי חיפה ייקח לה קצת זמן, שאף אחד לא ישרה את עצמו. מכבי חיפה זה קבוצה לדעתי חדשה כמעט, לפחות בחלק האחורי לגמרי, כולל שני הקשרים האחוריים. לדעתי עדיין אין שיטת המשחק שאנחנו רוצים לראות, המשחק עדיין לא שוטף למעלה, יש עוד הרבה. כן, דורון, אבל מכבי חיפה חדשה, אבל עדיין לא חדשה בליגת העל. מה זאת אומרת? דו סנטו זה שחקן שכבר שיחק פה בליגה, בן ארוי שחקן נבחרת, שחקן נבחרת, גל אלברמן, נכון, יותר קל לחבר, אבל שחקנים שכבר מכירים את הליגה הזאת והם לא זרים לליגה הזאת. נכון, אני מסכים איתך, אבל עדיין הליגה הזאת כל כך חלשה. אדי גוטיף, דו סנטוס, עומרי בן ארוש והמגן הקמרוני, הם שיחקו פעם ביחד? לא, אבל זו הגנה איכותית מאוד. זה מה שאני אומר, כמו נציון, איך מגבשים? ובאר שבע לעומת זאת, שלמה וייץ, קבוצה מסודרת, רצה. כי באר שבע לא צריכה לגבש את כל הסגל. אם אחד כזה מצטרף, או שניים מצטרפים, יכולים להסתגל. שוב, 14 שחקנים מהסגל הנוכחי, התקדמנו. אם לא, עוד פעם יהיה מהפכה, לא התקדמנו. זה הסיפור. השאלה אם בחודש ינואר לא ישוב, לא יבטא שוב חילופים. אם אפשר לדעת, אתה יכול לדעת, אם יש סבלנות לאוהדים, אם אתה מחזיק שני משחקים ראשונים, כמו שאתה אומר, אתה יודע מה קורה פה פתאום. אנחנו מכירים את מה שקורה. כשאתה אומר סבלנות, למה אתה מתכוון? סבלנות, אני אומר, צריכים לתת קודם כל לבדוק אותו, לראות איך הדברים מתקדמים. אחר כך, אני לא בא ואומר שאני אתחיל להפסיד ונגיד הלו סבלנות. אני רוצה לראות את המשחק, גם אני שותף. אני רוצה לראות גולים. סבלנות, זה לא לצפות... אתה רוצה לראות דרך. אתה רוצה לראות דרך. תהליך, יש פה תהליך. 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 זה לא תהליך. יש תהליך. 10 משחקים, לפחות 21-22 נקודות. אם לא, כל הפרויקט הזה נכשל. עם כל הכבוד לסבלנות והכל עדיין, זו קבוצה מקצוענית שהושקעה בהרבה כסף ומדורשים פה תוצאות. 21-22 נקודות זה ריאלי ל10 משחקים. ניסן, ההגנה משתנה לטובה ואני אוהב את זה, אבל בלי פלמק, בלי חלוץ מטרה, בסדר. מכבי חיפה יהיה לה קשה להתקדם. אני אומר לכם, אתה צריך את המגולים. עדיין דורון. והראש של באר שבע לעומת זאת כרגע באירופה, שלמה וייס. אולי תבוא עייפה לסמי עופר במחזור השני, כמו שהיה שנה שעברה. שנה שעברה, אם אתה זוכר, הגיע להפועל תל אביב במחזור השני, הגיע לסמי עופר פה ציון ואני ישבנו יחד, הם התמוטטו על המגרש מרוב עייפות, הם היו גמורים. כן, אבל הגענו, זה היה משהו אמצע... כן, אבל אז הוא שם את זה עם תורג'ים על מגן שמאלי, וידעת שאתה יכול להגיע לצד שלו, וגם לקחת את כל הקופה הזאת. זה סיפור אחר שם, הוא גם צריך בלי בן סער, שהיה לו אותו בקופה, וזה סער... הנה, גם בן סער עכשיו גם נפצע בכתף, פרק את הכתף, וזה סיפור לא פשוט. כן, אבל אתה יודע, גדי, אתה הולך למשחק ספציפי כזה או אחר, כשאני אומר שצריך באמת את הקטע לראות אותם איך בגלל אותו גם הם נדבקים. מכבי חיפה לא יכולה לשחק עם כל הכבוד לשאול וייצמן ועל אופיר מזרחי. באמת. אמרתי, זה לא מכבי חיפה. ראיתי שבשלושת המשחקים האחרונים הוא נתן להם לפתוח. זה לא מכבי חיפה. כן, דורון, אבל הוא מנסה אותם, מתי לא במשחקי אימון. הוא הבין את זה שהוא לא יכול לפתוח איתם. עכשיו תאמין לי שהוא הבין את זה. בגלל זה אתה צריך חלוץ. רק דרך המשחקים הוא יבין מה הוא צריך, מה הוא רוצה, והשחקנים יהיה להם את החיבור ביניהם. רק דרך משחקים, לא דרך אימוני כושר ולא דרך שום דבר אחר. נכון. רק משחקים. כמה משחקים מצפים לו בחודש הקרוב, מצפים להם? דורון? לא מעט, יש גביעת אותו כל שבוע, יש לך גביעת אותו. זה הפסקה, 3 משחקים רצופים, וכמובן יש לך, ועל יום שישי אגב יש משחק אימון מראש ראשון, ככה כתוב שבוע גביעת אותו סכנין. נפגש מול אייל ברקוביץ'. מה? ראשון? נוסטלגיה. כן, אגב, הרכב יהיה גם שונה מהרכבים שראיתם במשחקים האחרונים במחנה, בזה אין לי ספק.
אני חושב שגיא הבין את זה, הכנים את זה, שצריך לעשות את השינויים. אני צריך לסגור אבל עם גוטליב, כדי שהגנה לפחות יתקצב. אני מאוד אוהב את ההחתמה שלו, ומקווה באמת שתעזור. הוא רע, אמרתי, במובן החיובי. אבל דור, אני רוצה עוד להמשיך איתך על הפועל חיפה והפועל עכו. אני חייב תכף להיכנס. אז דקה אני מעכב אותך, כלומר שלמה וייס גם כן בדרכו כמובן לכנס של איגוד עיתוני הספורט. אז שלמה וייס, לקומו של דבר לטובת אוהדי הפועל באר שבע, סיבוב מסע הרכש, רק מה מצב, מה קורה עם בן סער? בן סער עבר עכשיו ממש בדיקות בבית החולים רמב"ם, אתמול היה דיון בבית החולים איכילוב, אבל הוא עובר סוג של בדיקות אצל כל הרופאים, הוא נוטה ללכת לניתוח, אבל בכל מקרה, גם אם הוא לא ילך לניתוח עד סוף שנת 2017, זה ניתוח הוא אמור לעבור? רגע, קיצור. קרע את הרצועות של הכתף. שזה ניתוח. וואו. אתה יודע שאני שיחקתי עם פריקת כתף. איך אפשר? אני פרקתי כתף. עם יד קשורה, קשרו לה את היד. איך אפשר לשחק ככה? זה פחד אלוהים. עם יד אחת. הפועל תל אביב, משחק גביע, וניצחנו אותו. ובעטתי פנדל דקה שמונה. 2-1 היום. עם יד אחת ככה. שלמה וייס, וואלה ספורט, תודה רבה וערב טוב. דורון בן דור, אנחנו איתך, מה קורה בפועל חיפה, שם עם האוכל הכשר? רציתי בדיקה של תגובה של נועם רגב, דובר הפועל חיפה לפרסום, מה אני לא רוצה להגיב על דברים מרושעים, על ידיעה מרושעת. כן, כן, רק נועם רגב, שוכח דבר אחד שאנחנו עובדים איתם המועדון. ברגע ש... רק ספר למאזינים שלא נכנסו לוואן ולא ראו על מה מדובר. ביום שישי, הפועל חיפה הוציאה הודעה שהם מגיעים שם, ביום שבת אנחנו מגיעים על הארוחה ועל השף ועל המתאמים. שרח לי אחד השחקנים, SMS, דורון, עם כל הכבוד מה שרשמת, אנחנו השחקנים, הוצאנו מטיסנו על השף ועל האוכל ועל הבשר, רק אשר זה היה... רגע, השחקנים הטיסו את השף, השחקני הפועל חיפה הם אלה שהטיסו את השף? לא, הם לא הטיסו, לפי טענת הפועל חיפה הם הטיסו, הם אלה שמימנו בעצם את השהייה שלו שם, ואת האוכל הכשר, ואת כל מה שהוא עושה שם. אז כל אחד בצד 300-400 שקלים. אנחנו עם כל הכבוד לנועם רגב לא עובדים איתם, ולא עובדים איתם של אף אחד, ושאף אחד לא ייתן, ומה שיש אנחנו נפרסם, הוא לא אוהב את זה, כי זה פוגע ביואב קאט, ובתדמית של יואב קאט, וזה בסדר, אני מבין את נועם. מה יש לפגוע בתדמית של... כאילו, על כמה מדובר פה? 20 שחקנים, 6,000, 7,000, 6,000, 7,000 שקל, על סכום כזה אתם... אבל יואב קאט עצמה, יואב קאט משלם כאלה סכומים גבוהים לשחקנים. לא, אבל זה אידיוטי, הוא עושה מעצמו אפס בגלל גרושים. אבל הוא לא, אתה יודע שהוא לא, הוא לא זה, הוא משקיע... לא, אני אומר, חבל, התדמית שלו נפגעת, אין לו יועץ תדמיתי, אין לו מישהו שיסביר לו שדברים כאלו פוגעים בו. פוגעים בו. אם היה לו, אם היה מישהו... כמו גדינס שיכול ללחוש לו באוזן. אני פה, אני כאן, יושב באולמר. על מה? בכסף קטן תצא גדול. מה אתה על 300 שקל השתתפות משחקן? מה אתה, מה? אבל הפועל חיפה, עזוב את זה, נבנית שם קבוצה לא רע, לפחות נראה כאן. קבוצה חזקה מאוד, לכל הדעות. אין לי ספק שהם השתדרגו. הנה, אני אומר לך, הפועל חיפה, כמו שמכבי חיפה, אני רואה אותה, היא מתחבר מקום שלישי, הפועל חיפה בפלייאוף העליון לא אולי, ואני לא אפקד שעציר סתם. 100% יהיה בפלייאוף העליון, כי זו קבוצה חזקה מאוד שנבנית, ואם אני אביאו קשר אחורי זר. דורון, עד הבעיטה הראשונה של העונה, בוא נחכה ונראה. שוב, דורון אמר לך, אני לא אמרתי זה אף שנה, וסקומי, אני נבן שם, בעלה נבחרת רומניה, חלוץ נבחרת מולדבה, מולדבה, הגיעו שם, יש להם את עדן, חנן, פלקוצ'נקו, יש להם שחקנים, אני אומר לך, מצוינים, הגיעו עוד איזה שני זרים מצוינים. הקבוצה הזאת היא הרבה יותר טובה, מה עוד ששחקנים? זה לא עוד ששחקנים משנה שעברה, ומי יודע, הביתר שלהם, לדעתי, גם לא זה הביתר שלהם, ויש עוד איזה קבוצה... גם מכה פתח תקווה זה לא מכה פתח תקווה. על ביתר או שער, אנחנו נדבר פה עוד מעט, עוד מעט נדבר עליהם, ושם יש בלגן אחד גדול, עוד מעט נדבר עליהם. אקו לסיום, דקה. אקו קיבלו עונש קשה מאוד, 3 נקודות הפחתה, אני חושב שזה עונש, זה הרחקה של דודו רוזנגן לשנה, אין לי ספק שהם יערערו, אבל מקסימום ימתיקו להם את זה לנקודה 2, אבל אקו בצרות צרורות. מה עם דודי רוזנפלד? אני דואג את דודי, מה איתו? לא, דיברתי איתו היום, קשה לו עם ההרחקה לשנה, אבל אין מה לעשות, הוא לקח על עצמו, וכל הכבוד שהוא לקח על עצמו את הטעות, ואומנם הוא עשה את זה בתום לב, כמו שכתב הדיין, אבל אקו לצערי הרב, היה מועדת מספר אחת. ומי נהל את הקבוצה עכשיו בהיעדרו של רוזנפלד? חפשו אנשים, שאלה טובה, גדי. חייב לציין. חפשו אנשים. או שהוא יהיה מאחורי הכלם ומישהו יהיה בפרוד והוא יהיה מאחורי הכלם. בתנאים שנותנת עיריית אקו, אני לא מבין איך עדיין אין רוכש לקבוצה הזאת, באמת. אתה אמרת ששוקל לרכוש את הקבוצה. לא, אני לא. הביאו איזה מישהו עכשיו. ניסן שוקל לקנות, אין שום סיכוי. אין שום סיכוי. אמרת לי. גם אם היו נותנים לי מיליון שקלים לעונה בונוס, אני לא רוצה. באמת? לא. מה אני צריך את הצרה הזאת? לא רוצה את הצרה הזאת. מה אני צריך? הוא עוד לא בשלב הזה, אתה רוצה להגיד. וסכנין, אם עניין אותך, הם משחקים בשבע נגד אולימפיאקוס, אז שווה לדעת, גם שם... כנס לכנס, אתה מראה לסקר את כל הקבוצות, יכול לעבור לך גם לקריאת שמונה תכף. דור בן דור, וואן, וידיעות חיפה, ושוב, אנחנו משתפים בצערך, ומי ייתן ולא תדע עוד צער. אמן. שנחזיר לכם רק בשמחות. רק בשמחות, תודה. בריאות ואושר. חסות, ואנחנו חוזרים.
התוכנית בחסות רכב כליל. מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים. כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב כליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר כליל קאר ובפייסבוק. כן, אנחנו עובדים, אנחנו חוזרים לכם כמובן בספורט ברשת, בשידור חי בפייסבוק, בדף הפייסבוק ספורט ברשת ובאתרנט ובאפליקציה של רדיו חיפה, באולפן ציון מרילי וניסן קניאס. אנחנו נתעדכן מיד גם מה שקורה גם בביתר ירושלים, אני מקווה, וגם במכבי תל אביב, כדי שנבין מה קורה גם שם. אבל ביתר ירושלים, ציון, ואתה ירושלמי, אומנם היית בפועל ירושלים, אבל ביתר היו הרבה מאוד ציפיות, גם לי היו הרבה מאוד ציפיות, ומסתבר שניפחו, ניפחו, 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 אמרו איזה יופי, אלי תביא בנה, ובסוף, תראה מה קורה. תגיד לי, אתה אומר על ציפיות, איזה ציפיות היו לך? כי מה? כי מה קרה שם? לא יודע, הייתה איזו תחושה ש... שאוחנה הגיע, זה הציפיות. ג'ורג'יניו הוכתר. אני אמרתי שעצם ההגעה של אוחנה, מצד אחד היא מאוד מאוד עושה טוב לביתר, מצד שני היא מעמיסה. כן, אבל אוחנה לא נמצא לא על הקווים. נכון, אבל השם שלו מייצר ציפייה, במיוחד לאוהדי ביתר, אחרי שנתיים. אבל לכן אמרתי שזה, אני רואה את מכבי חיפה בשלישייה, שהולכת לאליפות, זאת אומרת, אולי גם ברביעה, באר שבע, מכבי חיפה, ביתר ירושלים. אבל ראינו במשחק של ביתר ירושלים שהחלק ההגנתי שלה רע מאוד. זה ראינו במשחק הראשון. ביתר איבדה את כל האמצע, את רועדה ואייבנדר, זה עבדה מאוד מאוד גדולה, וביתר במקום לשדרג את עצמה אחרי שנתיים במקום השלישי, היא הלכה לאחור, ואני לא רואה אותה מגיעה אפילו לא בחמישייה הראשונה של ליגת העל, בהרכב הנוכחי, בסגל הנוכחי. חכה, אולי יהיה עוד שינוי. זה מה, אני אומר את זה כבר למעלה מחודש. רועדה ואייבנדר הם שחקנים מאוד מאוד חשובים. ושרון מימר מצבו לא פשוט שם, ציון מרילי. נדמה, אוטוטו, הוא כבר מקבל את ההודעות, לך הביתה. נכון, נכון, הוא מקבל את ההודעות, אבל מי שמכיר את ירושלים, מי שטעם איזה שעה ירושלים, יודע ששם אין סבלנות. אין סבלנות, אבל צריך לתת לו, עוד פעם, שוב, צריך לתת לו להתחיל את העונה הזו, כי בסך הכל היה להם שנה נהדרת איתו. גם בהתחלה כשהוא הגיע, היו הרבה ספקות. כן, לא, כן, לא, לא יודע, לא היה ניסיון, אין ניסיון. תנו לו את האפשרות, גם ככה קבוצה נחלשה. ציון צריך לתת את הדעת על זה שאף מאמן לא מצליח להחזיק עם אלי טביב יותר משנה, מהסיבה שאלי טביב מתערב מקצועית. עכשיו, שאתה מאמן כמו שרון... טוב, זה לא חדש. אוקיי, שאתה מאמן כמו שרון מימר, ואתה מגיע מהפועל כפר סבא, הקטע של העילה ולהגיע לביתר, וזה מועדון גדול, הוא קוסם לך. נכון. ואחרי שנה, שאתה מרגיש את עצמך שהגעת לידי מיצוי, ואתה רוצה להצליח ולהתקדם, בא לך בעלים, והוא מתערב לך מקצועית, אומר לך, אני רוצה לשחק עם שלושה בלמים ולא עם שתיים. אני רוצה לשחק עם זה ברכב ולא עם זה. אם אתה מאמן דעתן ויש לך את הכוח מאחוריך, אתה לא מסכים לזה, ואז תביב שולח אותך הביתה. אין בעיה, אבל ברגע שבאת לדבר ראשונה... ראה מה שקרה לרן בן שימון? רן בן שימון, וגיא לוי, ועוד ועוד כאלו מאמנים טובים. אבל זה לא דבר שהוא סמוי, זה דבר שהוא ידוע. כולם יודעים את זה. אבל גם דראפיץ' עמד על שלו, עמד על שלו, כפי שאמרו, דראפיץ' עמד על שלו. הנה עובדה שבסוף עמד על שלו, והצליח בענק. אבל מה זה אומר על אלי תביב? זה אומר שאלי, עם כל זה שאנחנו משבחים אותו כל תוכנית, ואומרים שהוא גאון, והוא המנג'ר הכי טוב בכדורגל הישראלי, את הנושא הזה הוא חייב לשפר. לא יכול להיות שהוא יתערב מקצועית בנושא של איזה הרכב עולים ואיזה שחקן למאמן. זה כבר יותר מדי. להביא איזה רכש, כן. לא, זה לא דבר חדש, אבל מצד שני, אלי תביב לא יכול לשדרג את ביתר ירושלים, הוא מתערב למאמן שלו, ואני קראתי שאומר... לא, מה שניסן אומר זה פשוט לעדן את ההתערבות, כאילו לא יותר מדי. כי כולם כן, מתערבים. כן, אין בעיה, תביא את השחקן הזה או את זה, אתה מחליט. רגע, בוא נאמר ערב טוב לאשר גולדברג, ספורט אחד מעריב השבוע, אלן אשר. אלן, אלן, גם לכם, שלום. קיבלת כבר עדכון מה קורה עם שרון מימר, הולך הביתה או נשאר בביתר ירושלים, לפני שנעבור למכבי תל אביב? אני חושב שיש יותר 90% של רכילות והמצאות מאשר אמת. לא יכול להיות שדקה אחרי שהמשחק מסתיים, כבר יודעים שהולך הביתה, כשאלי תביב נמצא אי שם במיאמי, וכבר יודעים מה הוא אומר, כל עוד אלי תביב לא עולה ואומר את זה בקולו, אפשר גם לחשוב כמה מאמנים בחוץ מחכים, כאילו טלנטים גם בחוץ. גם קחו בחשבון שלשרון מימר יש חוזה נו קאט, בניגוד לרן בן שמעון שחתם על חוזה של חודש. אם אלי תביב מפטר את שרון מימר, הוא צריך לשלם לו את כל החוזה עד סוף העונה. בטוח? שרון מימר הוא בטוח. מה שאני אומר לך זה בדוק. מצבו לא הגיע איזה מאמן. אוקיי, זה בדוק. על זה הוא התעקש, על החוזה לשנה הוא התעקש. אז בוא נאמר שהוא ישלם $50,000. בשביל הפיתורים שלו לכל השנה, אז זו הבעיה. לא, זו לא הבעיה. לא, זה יותר מ-50. אבל... כזאת, ואם הוא היה משחק עם קלטיס, ולא יודע מה, חלוץ מרכזי, ועם שחקנים אחרים במקום אחר, וביתר היו סופים פולסה, אז אלי אוחנה ותביב היו מתפטרים, הולכים הביתה? לא. זו השאלה. נכון. תמיד השחקן שלא משחק לכאורה בהפסד, הוא זה שהיה יכול להביא את השינוי, וזה בלוף ורמאות, אין דבר כזה. ה-11 שעלו בהרכב הם השחקנים שנמצאים באימונים, ואלי תביב לא נמצא באימון,
ואלי תביב אין לו מושג בכדורגל, וסתם ממציאים פה כאילו שהוא... אין לו מושג בכדורגל? יש לו מושג בלהביא שחקנים זרים, זה כן. יש לו תת זהב. אבל באימון כדורגל אשר מתכוון, בזה הוא צודק. אשר, מה קורה מכבי תל אביב? לטובת אוהדי מכבי תל אביב שמצטרפים אלינו עכשיו. ברור שאני מדבר באימון כדורגל. כי אם אלי תביב היה כזה גדול, אז היה מוותר על הבעלות, היה בא, אני אמן עם כדורגל. עזבו את הרכילות, זה טוב לתקשורת, להמציא כל מיני דברים. ואין נכון לעכשיו שום דבר בביתר ירושלים בנושא שרון נימר, הקבוצה הפסידה, כי היא פחות טובה. כי היא פחות טובה. מה קורה במכבי תל אביב? איפה הם שם הרי בכל התמונה? ג'ורדי כואב גם מבין שהיה לו עימות, כמעט יצאו אליו עם גרזן. שמעת את הסיפור הזה? מכבי תל אביב ניצחה את שלושת המשחקים האחרונים שהיא שיחקה, או ארבעת המשחקים, והקבוצה נראתה מאוד, רע מאוד. כך לא משחקת אלופה שבדרך, כך לא נראית קבוצה שרוצה לנצל את... מכבי חיפה עם היומרות שלה ועם הפועל בשבע, ואם מכבי תל אביב לא תביא את השחקנים הנכונים, עוד ארבעה שחקנים חדשים, אתה תראה שבהפסד הראשון בליגה או השני יגידו שהוא צריך להתפטר ג'ורדי והוא צריך ללכת הביתה, כי זה דרכם של... כך זה בכדורגל שלנו, אבל דבר אחד, מה שבטוח, יש לנו יושב ראש ארגון חדש לשחקני הכדורגל בישראל, מאור בוזגלו. כן, אבל אתה יודע, אני רק עוד משפט אחד, אני יושב פה באיזה מקום, ואחד האוהדים, ניסים חזרון, מוסר לי פה קבוצת ביירן מינכן, הפסידה 4-0 למיליאן לפני יומיים, שלושה. אז מה, אז המאמן הולך הביתה? עשו מהם חוכבי... אבל אנחנו התקלנו את זה אחרת, מה אתה אומר? כן, אבל אני חושב שזה סתם רכילות, כאילו אני לא חושב שהוא ילך הביתה. עושה דברים, כאילו, יש... יוצא מצי פרים, יוצא מהומות. הרי ראיתם עצמכם בחיפה שגיא לוזר הוא היה שיבושים בקו, יש המון רעשים בקו, אנחנו מנסים, אבל הנה השיחה התנתקה. הרגשנו שתוך כדי השיחה עם אשר גולדברג יש ניתוקים, אז אנחנו נצא למקבץ פרסומות קצר, שלוש פרסומות, נחזור וגם נתעדכן שוב מה שקורה בהפועל חיפה מקישוורץ יהיה איתנו, ועל העסקה הגדולה שמתבשלת באירופה הנאמר, איזה סכומים רצים שם. פשוט משהו מטורף בברצלונה לפריז סן ז'רמן, מיד לאחר הפרסומות. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. מבצע אדיר ברמת הנשיא. משלמים 15% מקדמה, ויש לכם דירה בשכונת המחר של חיפה. 5 דקות לפארק מתם, 3 דקות לים. 15% מקדמה ויש לכם דירה ברמת הנשיא, ואת היתרה בכניסה לדירה בלי ריבית וללא הצמדה. רמת הנשיא, שכונת המחר של חיפה, כוכבית 3036. שמרנו לכם את המיקום הטוב ביותר, שמרנו לכם את איכות החיים הטובה ביותר, שמרנו לכם את הדירות הטובות ביותר. בקיצור, שמרנו לכם את הפרויקט הטוב ביותר. אשטרום בנאות פרס, עכשיו בהטבות מיוחדות לתושבי חיפה. לפרטים כוכבית 3470. עכשיו כל המבצעים, ההטבות והנחות במטה מוטור, סוכנות משנה טויוטה, מבואות חיפה מול אצטדיון סמי אופר, 04-8-550-550. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, ואנחנו גם נחזור לעסוק מיד במכבי חיפה, מה שקורה במכבי חיפה, אבל לפני זה אנחנו כמובן נמשיך ולעסוק גם בביתר ירושלים, ציון מרילי וניסן קניאס, ואיתנו עכשיו על הקו אופיר סער, וואלה ספורט, סקרת ביתר ירושלים. אהלן אופיר. אהלן, ערב טוב, שבוע יש... טוב. שבוע טוב, יש לך הודעה דרמטית לגבי שרון מימר, או שחקן שאולי הוא עזב או עוזב? לא, אף אחד לא עוזב, אני חושב שמה שגם עם מרסל אייסט הזה הייתה יבנה היום, הוא סך הכל באמת, אלי יוחנה שוחח איתו על הכרטיס האדום, הוא אפילו לא עמד לוועדת משמעת, ושורה התחתונה שמרסל אייסטר, הוא היה צריך לספוג את ההערה הזאת. אני חושב שאפילו הייתה צריכה להיות לוועדת משמעת, כי הוא, לפחות במשחק בבולגריה, כל המחצית השנייה הוא נכנס כדי לקבל את הכרטיס האדום, הוא לא היה במשחק, הוא... בסופו של דבר, אבל אייסטר עובר תקופה לא פשוטה פה בישראל, הוא לבד, הוא... ימים לא קלים, באמת, בביתר אוחנה ששיחק בחול מבין אותו. מבין מה עובר עליו, אז נותנים לו קצת להירגע. אחרי זה יראו מה לעשות איתו. ולגבי שרון מימר, אנחנו נצטרך להמתין ולראות. אני עוד פעם חושב, אני הדעה שלי שקשה לי מאוד לראות את שרון מימר ואלי תביב
חוזרים לעבוד יחד, אבל... אני מאוד מבין לליבו של שרון ממנו. זה היה זמן שאול. מאוד מבין לליבו של שרון ממנו. מה יש לך להבין לליבו של... אמרתי שוב פעם, שהוא הגיע מהפועל כפר סבא. אלי תביב הציל את הקריירה, הביא אותו למטרו ששדרג אותו. הוא הגיע מהפועל כפר סבא. גם לא צריך לדרוך עליו, מאה אחוז, הוא הביא אותו, לא צריך לדרוך עליו. הוא הגיע מהפועל כפר סבא, מועדון קטן. כל מאמן ממועדון קטן היה מסכים לכל תנאי שיציב לו הבעלים בקבוצה גדולה, כי הוא רוצה להוכיח את עצמו ולא תמיד יוכל להגיע לקדמת הבמה. שרון ממנו הוכיח בעונה שעברה שהוא מאמן מצוין, הוא הביא את בית"ר ירושלים למקום הכי גבוה שהוא יכל להגיע, ואני לא חושב שאלי טביב יכול להתערב לו מקצועית, שזה נכון, אלי טביב, איזה שחקן כן, להביא, אבל כן, כן, אבל לא בזהות ההרכב והמערך. שרון מימר בא לעבוד אצל אלי טביב. איך? שרון מימר בא לעבוד אצל, אתה יודע איך זה הולך להיות. בסדר, לא, אתה יודע, אז הסברתי כרגע, אתה מתפתה. שאלי טביב ישתנה, זה לא יקרה. אז אני יכול להגיד לך שאלי טביב, באיזשהו מובן מסוים, הוא עושה טוב לבית"ר ירושלים, אבל הוא עושה לה הרבה רע, כי אף מאמן, איך לא, חלק, בלעדיו אף מאמן לא יוכל להחזיק יותר מכאן. ציון, אחרת מה, מה זה עושה להם רע? בית"ר ירושלים, תראה מה קורה. רק סמרטוט יכול לעשות שם, רק סמרטוט. אני אומר, מימר הגיע לבית"ר ירושלים, קיבל את התנאים בשנה הראשונה, הצליח בשנה הראשונה, הוא לא יכול להפוך את אורו, רגע, הוא לא יכול להפוך את אורו בקבוצה אחרת, במועדון אחר, כשהוא יגיע בשנה אחרת, הוא יכול להציג את התנאים האלה. ציון, אתה מאמן, אני חושב, אני המאמן, אני חושב שצריך לעלות במערך של שני בלמים, 4-4-2, לצחק כדורגל. אלי טבי בא אומר לך, תשמע, ציון, לא מתאים לי. אתה יודע למה אני לא מאמן? תעלם שלושה בלמים. אני לא מאמן בגלל מה שאתה מדבר כרגע. אז אני אומר לך שזה לא מקצועי. נכון. אחד שמוכר בגדים במיאמי, יגיד למאמן איך לעלות עם איזה... מה זה מהקשר? זה לא לעניין, זה לא לעניין, זה לא כדורגל בליגת העל בקבוצה מקצוענית. נראה לך שהנשיא של ברצלונה ירד ויגיד למאמן, אדוני תעלה למאמן 4-4-2 או 4-1. אתה צודק, אבל אם הסכמת, זה שכונה. אז יכול להיות שזה קיילוזון העדיף להישאר לבוא למכבי חיפה, לא לבוא לבית"ר ירושלים. יש לי מלא תעודות פרו, 5,000 שקל זה עולה, שיביא מישהו עם תעודת פרו, ושוב אוחנה יקבעו את ההרכב, ימשימו דחליל בתור עם תעודת פרו. תקשיב, מי שבא לביתר צריך לדעת שתביא מעורב. אבל אין הדברים. אז הסברתי. רגע, בקריית שמונה זה שונה מידי שרצקי? אותו דבר. אוקיי, הפיתוי לעבוד במועדון גדול הוא קוסם למאמנים שבאים, כמו דרפיץ' שהגיע מביתר תל אביב, ואלי תביא... כל מאמן שבא לביתר יודע... אבל אחרי עונה נגמר הקסם. נגמר, אחרי עונה נמאס להם. אחרי עונה נמאס להם, וזה עובדתית, אתה רואה? זה נגמר להם, אז שיעזבו ביוזמתם. אם הם לא רוצים, אם הם לא רוצים שיעזבו ביוזמתם. הוא לא יוותר על הכסף שמגיע לו. הוא ייקח את הכסף שמגיע לו ויעזוב. בסדר, מה זה בסדר? שרון מימר הוא לא, אתה יודע, רן זהבי. זה מה שרן זהבי מרוויח בגול אחד בסין, הוא מרוויח כל העונה. מה לעשות? בסדר, אז מה אתה רוצה שהוא יוותר על הכסף שלו? תן, הוא יוותר אותו והוא ילך. אני אגיד לכם משהו, להבדיל ממאמנים קודמים, לביתר אין את האפשרות לפטר את מימר בהתראה של חודש, חודשיים. אמרתי. כמו שהם מאמנים אחרים, אם היא מפטרת אותו, צריך לקבל את הכסף עד לתום העונה. צדקת, ניסן, יפה. אם זה לא היה קורה, אם זה היה הסכם הזה, לדעתי, שרון מימר ביום חמישי כבר לא היה בביתר. בדיוק, אם זה היה הסכם של קאט כמו של ללכת בדרך שלו, הוא רוצה לפטר אותו, שיפטר אותו. ניסן אדם היה לו מידע ממכבי חיפה, לא ביתר ירושלים. הערכה שלי שמימר לא יפתח טענה ביתר ירושלים. זה מרגיש שהפור נפל. הפור נפל זה עניין של זמן. זה חבל. טביב ישלוף שוב פעם איזה שפן, מאמן טוב, שיחזיק שם שוב פעם שנה וילך. עוד פעם, קשה לי לראות, אלא אם באמת התקיים שיחה בין שרון מימר לאלי טביב, מה שלא קרה עד עכשיו, ובאמת הם יצליחו להגיע. כן, אז הוא ילבן את זה לחודש, אבל זה שוב פעם יקרה, כי הוא ירצה שקלטינס ישחק פה וזה ישחק שם, ואתה בתור מאמן. אבל עדיף מכבי חיפה בכל מצב, ציון מרילי. חד משמעי. ינקלה שחר בחיים לא מתערב מקצועית למאמנים, בחיים. מה שהמאמן רוצה הוא מקבל, רשימת קניות כמו אחד ילד שהולך לטויז אר אס, מה שהוא רוצה הוא קונה לו, ובסופו של דבר הוא יושב בצד ביציע ולא מתערב. אני אגיד לכם משהו, זה גם חלק מההצלחה של טביב, בתקציב נמוך שהקבוצה מצליחה, חלק מההצלחה שלו, לא לעולם חוסן. הוא מביא את השחקנים, והוא מתערב. עכשיו, בוא נגיד, יחסית להביא מקום שלישי כל שנה בתקציבים האלה זה יפה. נכון. יפה מאוד. יפה מאוד. וזאת הדרך של אלי טביב, לטוב או לרע, מי שבא צריך לדעת אותה. אלי טביב לא השתנה. אז בקיצור, שרון מימר יכול לספור את השעות לאחור, אוטוטום מקבל את ההודעה שהוא בדרך הביתה. אני עוד פעם, אלי אוחנה, אני יכול להגיד לכם שאלי אוחנה עושה הכל כדי שזה לא יקרה? נכון, כי זה זעזור יותר מדי חזק לקבוצה לפני פתיחת העונה. אופיר סער, כתב על הספורט, מכיר את ביתר ירושלים, תודה רבה לך וערב טוב. פרסומות ואנחנו חוזרים. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים.
לקוחות כללית, כדאי לכם לשמוע. מחקרים רפואיים מוכיחים כי הדיקור הסיני יעיל מאוד בטיפול בכאבים כרוניים. לקוחות כללית זכאים לטיפול היכרות ב-60 שקלים בלבד. חייגו כוכבית 2829. מה הבעיה? יש כללית רפואה משלימה. מבצע אדיר ברמת הנשיא. משלמים 15% מקדמה ויש לכם דירה בשכונת המחר של חיפה. 5 דקות לפארק מתם, 3 דקות לים. 15% מקדמה ויש לכם דירה ברמת הנשיא. ואת היתרה בכניסה לדירה, בלי ריבית וללא הצמדה. רמת הנשיא, שכונת המחר של חיפה. כוכבית 3036. מתם מוטוס, סוכנות משנה טויוטה. עכשיו כל המבצעים, ההטבות והנחות במתם מוטוס, סוכנות משנה טויוטה. מבואות חיפה מול אצטדיון סמי אופר. 04-8-550-550. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. טוב, אז אוהדי מכבי חיפה מציפים אותנו ושואלים מה קורה עם טרויסי, עם האוסטרלי, הוא יגיע לפה, לא יגיע לכאן, כפי שאומרנו ניסן קאנה, אז גם שמענו כאן את דורון בנדור, בכלל לא על לפי הפרק. לפי מה שאני בדקתי עם מכבי חיפה, טרויסי לא חוזר למכבי חיפה, הם מאוד חיפה, רצו לא אותו, מה... אבל זה לא, זה לא עלה שוב, כי זה רק ידיעות בתקשורת ואין בזה, אין בזה ממש. אז מכבי חיפה עדיין מחפשת שחקן חיזוק זר אחר. נכון. וקגל מאחר צריך להתחיל לחפש לו קבוצה אחרת גם כן. זה מסתמן על פני השטח, כי אני קשה לי לראות ששחקן איכותי, וגרי הוא שחקן איכותי, יסכים לבלות את, את העונה על הספסל, לפחות מקוטלג כשחקן ספסל. אפרופו בילויים, איתנו עכשיו מיקי שוורץ, ידיעות אחרונות וויינט, אילן מיקי, ערב טוב. ערב טוב, חברים. מה קורה ב... יש לך עדכונים כאן במכבי חיפה אולי? בסבב שאנחנו עושים ערב? אולי את מעודכנת על איזה משהו שהולך... לא, שיגמרו להתארגן, שיודיעו, זה מה שאני יכולה לבקש. מה שאת אומרת? הם כל יום מביאים שחקן אחר. הם רק מתארגנים, אני לא מבינה כמה אפשר להתארגן. יאללה, כבר בואו, מתחילים. תשמעי, אם יש... צריך לצאת לדרך, לא? ציון, מה אתה אומר? אתה מסכים עם מיקי שזה התארגנות ארוכה מדי? יש התארגנות, בונים סגל חדש, זה קבוצה חדשה. קבוצה חדשה, גדי, צריך להתארגן. כבר 7 שנים אנחנו עושים קבוצה. נכון. 6. נכון. יש עוד שנה אחת גרועה, זו הבעיה. אולי השנה יצליחו, יקלעו, אולי. אני לא יודע מה יהיו התוצאות, אנחנו כולנו יכולים לקוות לטוב, אבל באמת שפעם ראשונה, אחרי הרבה שנים, אני רואה שיש דרך בבנייה. עברו על כל המערכים של הקבוצה, מהשוער ועד השחקן האחרון, והחליפו הגנה, הביאו קישור אחורי, 50-50, כנפיים, גיא שיחק עם כל הפירמידה, ולא כמו בשנים עברו, עוד חלוץ ועוד חלוץ ועוד חלוץ ועוד חלוץ, ואין קשר אחורי, ואין מגן שמאלי, ואין מגן ימני. השנה עבדו יותר מסודר. יותר מסודר. אתה רוצה להגיד את זה, וזה נכון. בדיוק, וגם מחליפים ברמה גבוהה. לכל עמדה יש 2-3 שחקנים. נכון. גם בפועל חיפה זה הולך להיות כך, נכון? עכשיו צריך, אני חושבת, קצת סבלנות. רק סבלנות. ולתת דרך באמת, לתת סבלנות, ואני מאמינה שיבואו דברים טובים. מיקי, ואני מבין שזה גם מה שקורה בפועל חיפה, גם שם בונים סגל שחקנים בצורה מכובדת. הפועל חיפה די מאורגנת כבר, אפשר לומר, מחכים לדור פרץ, אם זה דור, לא יהיה דור פרץ, אז יהיה... תגידי, מיקי, איך זה עובד אבל עם האוכל, עם ההשתתפות של השחקנים? כאילו עובר מישהו עם כובע וכל שחקן שם 300 שקל בתוך הכובע? איך זה עובד כאילו? אתה יודע מה, וגדי שיושב באולפן, אני יודעת שהוא איש מאמין ועם מסורת, אני לא רוצה להתערבב בדבר הזה, זה דבר שקשור למסורת. כל זכותם של שחקנים לאכול כשר, אני דווקא מכבד מאמין. זה בסדר גמור. מוקיר אותם על זה. לא, הם השחקנים מסיר את הכובע בפניהם, ואני מבין אותם גם, אני מאוד מבין אותם. אני פשוט לא מבין איך ברמה של מועדון זה קורה. לא מבין את השחקנים בעצמם, ויואב קץ לא ממש ידע מזה, אז הייתה התארגנות והביאו מה שרצו. כי יואב ישלם משכורות 90,000 שקל בחודש, 80,000 שקל, 70,000 שקל נטו. רגע, לפני שיצאו לשם, לא ידעו מה אוכלים, איך אוכלים. בקושי הגיעו לאיזה מלון גם שברגע האחרון החליפו אותו, אתה מבין? כל ההתנהלות היא שכונתית מההתחלה. אבל הם מרוצים מהמלון, ראיתי. מאוד מרוצים מהמלון. ראיתי שגם חיכו את מכבי חיפה, שירים, העלו קטעים, קטעי וידאו שהשחקנים הזרים שרים. כן, השחקנים הזרים, אני שומעת, מתאקלמים נהדר, יש מצב רוח טוב, הפועל חיפה מתעוררת קצת, היא נהיית קצת יותר מעניינת, יותר... מה עם מנויים הולך להם? מצליחים למכור משהו? אולי 600 בינתיים. אבל אני מבינה שהיא... פשוט לא מאמן. הפועל חיפה תפתח טוב את העונה. יכולים לשחק בצלון האתלטיקה בנבע שנה עם 600 מנויים. מה זה 600? זה מטורף. או קריאת חיים. לא, אני... תשמע, גדי, לפי מה... חבל, בוא נקבוצה. אני מבינה, ואני רואה בקטנה בינתיים, מסתמש הפועל חיפה. היא תהיה קבוצה נחמדה פלוס, ואם היא תפתח עם ניצחון או שניים ותעלה על הגל, אין לי ספק שהיא תהיה עוד ועוד טובה, עם מצב רוח אחר, עם
לוחמנות יותר גם מבחינה מקצועית על הדשא, זה, זה אני מאמין של ניר קלינגר, של המאמן, והנה ביום, היום, בשעה שש בערב, הם עולים לשחק מול דינמו קייב. אמנם הבנתי שדינמו קייב יעלו בסגל לא מהחזק, הם שיחקו אתמול בליגה. מכבי חיפה שיחקה לא בלאריות, ואחר כך ש... גם הסגל השני של דינמו קייב הוא מאוד חזק. חמישייה. גם ההרכב המשני של דינמו הוא מאוד מאוד חזק. כן, בהחלט. אבל תשמע, מניסוי כלים, אף פעם לא רע לעשות, ומחר בערב מסיים את המחנה אימונים, וחוזרים לארץ, ו... לא אבקד חוזר איתם לארץ, או שהוא נשאר? ברור. תהיה מסיבת עיתונאים של פתיחת עונה, ואתה תשמע שהוא יגיד מקום אחד עד שש. נקווה שיהיה דרבי בפלייאוף העליון, של פעם ראשונה. מה אתה כך מתלהב? חטפתם 3-0 בדרבי. לא קשור, לא מתלהב. זה טוב לעיר חיפה שיש עוד משחק עם רייטינג, ועוד משחק בתוך העיר, ועוד קבוצה שתהיה בפלייאוף העליון. מיקי שבט, ידיעות אחרונות בוויינט, תודה רבה לך וערב טוב. ערב טוב ובשורות טובות, גדי. רק בשורות טובות שיהיו, אמן, תודה. פרסומות ואנחנו חוזרים. מסיימים. סיימנו כבר עם הפרסומות, אתה אומר בצניעות, זהו? אז יש לנו עוד אייטם אחד שאנחנו צריכים לראות את יעקב זיו, ראש דסק עולם, מדור הספורט של מעריב וספורט אחד. אז טוב, שמע, סיום. עבר מהר. לא שמתי לב, פתאום אני רואה שהתוכנית הגיעה לסיומה. מחר אני מקווה שאני יותר אור פה, מרוב שזה ניסן כן. פוצץ פה את המנורות פה, ונהיה לנו קצת חשוך באולפן, אבל זה בסדר. לא, אבל יש נעים. יש אווירה נעים. כזאת. נעים, נעים, כן. אני מקווה שמחר אנחנו... כמובן נמריא קדימה, אבל ציון, יש סיבה לאופטימיות, גם במכבי חיפה, גם בהפועל חיפה, זה נראה טוב. נראה, קודם כל, זה עדיין לא נראה, זה נשמע. בינתיים זה נשמע, ואנחנו צריכים לתת להם את הסבלנות. להפסיד גם 5-0 זה היה... עזוב, לא רלוונטי, זה משחקי אימון, זה ניסוי כלים, בסדר, הפסידו 5 או 6 או 7, זה לא רלוונטי. אוטוטו, מתחילה הליגה, גביע טוטו, מתחיל לראות את העניינים. סבלנות. ובוא נעבור לדבר על כסף גדול. כן, ניסן, רצה להגיד משהו, בבקשה. לא, לגבי מה שציון אומר, נכון, אם אנחנו רואים אפילו קבוצה ברמה עולמית, כמו ביירן מינכן שסופגת במשחק אימון 4-0, הרי ברור שאם זה היה במסגרת רשמית, מילאן המתחדשת, עם כל הכבוד, לא הייתה מצליחה לתת 4 לביירן מינכן. לא צריך לייחס חשיבות, לא לטוב ולא לרע למשחקי המבחן. אני זוכר תקופות שמכבי חיפה יצאה למשחקי מבחן ונתנה שביעיות ושמיניות ובאה לעונה והייתה על הפנים. אין לזה נכון. משמעות למשחקים האלו. נכון. מעבר לזה שהמאמן מקבל תובנות על שחקן זה או אחר. טוב, אז אני, אנחנו עכשיו מיד נצרף לפה את הסודה למיקי שוורץ, ואנחנו מצרפים עכשיו את יעקב זיו, ראש דסק עולם, מדור הספורט שמעריב השבוע וספורט אחד. אהלן יעקב, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. אז בוא, אתה אומר לי פה ציון מרילי על הסכומים שרצים שם, על העברה שנאמר מברצלונה לפריז סן ז'רמן, כמה הולכים לשלם עליו? צריכו לשלם 222 מיליון יורו כי לא רוצה לשחרר אותו וזה סעיף שחרור שאם אתה מפעיל אותו והשחקן אומר כן אז הוא שלך כאילו אתה שם את הכסף על הדלפק מה שנקרא הקבוצה לא יכולה להגיד שום דבר במקרה של השכים האלה זה באמת על הדלפק ניסן שקל 222 מיליון יורו זה מה שרשום ויש עוד כמה עשרות שלא רשומים זה בלכורה עזוב זה כבר קרה גם במקרה של נאמר אבא שלו בעסקה הקודמת קיבל וגם עכשיו זה הפיתוי הוא מאוד מאוד גדול השכים האלו אין להם בעיה הם לא רואים את זה זה בשבילהם גרעינים שיתנו לו במקום כסף שיתנו לו בער לא אבל תראו משהו כזה כסף הסכום הזה הוא באמת נשמע ענק על שחקן אבל אם ניקח נגיד לדוגמה את מילאן שיש לה בעלים סינים חדשים והם כבר השקיעו מעל 200 מיליון יורו גם בקנייה כמה שחקנים, נכון שלא שחקן אחד, אבל עדיין הוציאו את הסכום הזה. אז הרי מדברים עכשיו על הקושי שיהיה לפריז סן ז'רמן להוציא כסף על שחקן אחד מבחינת הפייר פליי, הפיננסי. עכשיו מבחינה הזאת אומרים א' שיכול להיות... קומבינה כזאת שהם יעשו וכאילו ייקחו על חסותם את השחקן הזה ויעשו איתו הסכם אישי על חסות ויביאו את הכסף, שזה לא יהיה כאילו קשור לקבוצה. אני לא יודע איך בדיוק... כן, אבל בסופו של יום זה יהיה קשור לקבוצה, כאילו זה לא... הם ימצאו את הדרך המשפטית לעקוף את זה, לא תהיה בעיה. הם ימצאו בדיוק, הוא איפה גם הוריד את ה... זאת אומרת, את הרגל מהקבוצות, גם סיטי, גם... מכה מקצועית מאוד מאוד קשה לברצלונה. אגב, הכותרות באוסטרליה זועקות מה קורה עם טרויסים, הוא מגיע למכבי חיפה אם הוא יתחרט? לא, ראיתי באוסטרליה שהוא הולך ליריבה העירונית.
כי אפילו פה לפתע פתאום היו כותרות שאולי טרויסי חוזר בו ומגיע למכבי חיפה. בעמלה של העברת שורה של הבנק של נעימר אפשר להעביר את טרויסי. בעמלה שמשלמים על העברה של הכסף. אני לא מחפש את הקבוצה הזאת, אני לא יכול להגיד לך שאתה יודע, אם אני יודע מבחינת מכבי חיפה שהוא בא, אבל מבחינת אוסטרליה לא כתבו על זה ויכול שיכתבו. דרך אגב, התקשורת האירופית והעולמית שאתה עוקב אחריהם, איזה שחקן אחר שאולי עשוי להגיע למכבי חיפה, אנחנו עוד על המפה בכלל? אנחנו מאוד לא על המפה. ראית שטרויסי רצה לחתום, ואז בטוויטר ובכל המקומות שם נכנסו, אמרו שזה בושה שהוא הולך לחתום בקבוצה שהיא ברמה יותר נמוכה מהקבוצה ששחק בה באוסטרליה, למרות שאני לא מסכים לזה, אבל לא, אנחנו לא, מכבי חיפה לא רק שהיא לא למפה, היא גם אנשים לוקחים, רואים את הרקורד שלה בשנים האחרונות, ואומרים, טוב, זה לא זה. אילו, אם הוא היה מגיע לבאר שבע או מכבי תל אביב, אז זה איכשהו יכול להיות שהיו אומרים, פחות יורדים עליו, אבל ממש כתבו שזה הרבה גולשים ברשתות החברתיות וצייצו ודברים כאלה, אמרו שזה החלטה טיפשית והוא הולך רק בגלל הכסף, דברים לא נעימים. וחיפה הייתה חלק מזה, זאת אומרת שאמרו שהיא קבוצה... אם אנחנו מסתכלים על מילן, אז מכבי חיפה די דומה למילן, בשנים האחרונות שנים מאוד כושלות, ועכשיו הבעלים שם, פה לא התחלף, אבל החליטו להשקיע מה שלא השקיעו בשנים האחרונות. עדיין מועדון גדול, זה מועדון גדול, זה תמיד נשאר, ואני לא רואה מועדון, שוב פעם, לא קבוצה, יותר גדול מכבי חיפה בכדור. לא, תהיה, אתה לא צריך לשכנע, אני אומר לך מה כתבו באוסטרליה. אני חושב גם שחיפה, כמובן, מכל... עם הקנגרו שם, אם הוא אכל או לא אכל. בקיצור, גדי, בוא נשכח ממנו. שכחנו את טרויסי, זהו. כן, אני חושב, טרויסי, נשכח. שחקן שעושה לנו אותי שני, אם הוא רוצה לבוא או לא לבוא, אשתו או לא אשתו, לא הייתי מביא אותו כבר. לא אשתו, זה שטויות, אז יעקב זיו, ראש דסק למדור הספורט, מעריב השבוע, ספורט אחד, תודה רבה לך וערב טוב. תודה רבה, ערב טוב. זהו, אנחנו מסיימים, עברה תוכנית במהירות רבה. תודה רבה לך, ציון מרילי. תודה לך. תודה לך, ניסן קניאס. כיף. תודה כמובן לאווירם מויאל שעל ההפקה בביצוע טכניקן באולפני רדיו חיפה. מחר יהיו איתנו כאן עורך הדין שחר גרינברג וניסן קניאס. אולי נשמע סוף סוף מה קורה עם וצק, אם הוא מצא קבוצה או לא, או שיהיה תקוע למכבי חיפה בגרון עוד הרבה מאוד זמן. או שהוא יהיה תקוע בשמש, ביציאה, בסמי אופר. או שגם הוא יישב שם בקאמל. כן, יכול להיות. ערב טוב, להשתמע מחר ב-5. התוכנית שודרה בחסות רכב כליל. מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה, פרטיים ומסחריים, כולל אפשרויות מימון מגוונות. רכב כליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר כליל קאר ובפייסבוק.